איוש, רוצים להצטלם לבלוג שלנו? אני אקח את זה ככן. שלום אנשים טובים. יואו, איזה צוות. טוב, אתם סופר משעממים. אנחנו כאן, ואנחנו אחרי פיסוקים, וכולנו פצועים ומתים. אתם רואים? אין פה דם, אין פה דם מספיק. אין פה דם, אין דם. אין דם, אין דם, אין דם. אבל אנחנו נשחק ואנחנו יהיה דם. וזהו, חבר'ה, נשיקות לכולם. ואנחנו כאן בחניון לילה. וואי, יש לי עיניים ממש מגניבות ככה בשמש. אני ממש... יהיה ולוג מעניין. תעקבו ותגידו אם יש לי עיניים יפות או לא. תעקבו ותגידו איזה צבע עיניים היה יכול להיות לי מגניב חוץ מכחול. תגיבו בתגובות. כאילו, אין פה תגובות. עיניים בצבע כחול. עכשיו גיליתי. זהו, ביי, נשיקות. מואה מואה מואה.